מצב חירום לפי דעתי. ואין לנו ברירה אלא ליצור בריתות משותפות על מנת להפיל את השלטון הזה. אם אנחנו רוצים להחלץ משלטון דקעני זה, להערכתי אפשר לומר גובל בפשיזם או כבר שם. להערכתי רב המשותף על המפריד. בין השמאל הציוני והלא ציוני לבין הנהגת הפלסטינים אזרחי ישראל. לסיים את הכיבוש על 4.5 מיליון פלסטינים ולהביא למדינה שוויונית בתוך ישראל. אנחנו, הפלסטינים, אזרחי ישראל, יש לנו הגדרה לאומית זהותית מאוד חזקה. אנחנו לא מתבלבלים, אנחנו יודעים בדיוק מי אנחנו, אנחנו יודעים בדיוק מה ההיסטוריה שלנו ומה העבר שלנו, ואנחנו לא מוכנים יותר לוותר על הזכויות שלנו. אני לא מכיר מקרה שיש פה שני עמים, לא ה-ANC בדרום אפריקה ולא מרטין לותר קינג ולא אחרים שהצליחו בלי מאבק משותף. אין מצב כזה. רק מאבק משותף של שחורים ולבנים בדרום אפריקה, של שחורים ולבנים בארצות הברית, זה דבר שהניב תוצאות, זה דבר מאוד ערכי, אבל לא רק ערכי, זה דבר פרקטי. אפשר להתנגד להסכם אוסלו מימין ומשמאל, אני חושב שקשה לחלוק שזה מהלכים הכי דרמטיים, או כמעט הכי דרמטיים מאז קום המדינה, בוודאי החזרת המנהיגות הפלסטינית מתוניס והכרה בלאומיות הפלסטינית ובאשף כמייצג, וזה החזיק מעמד מול מהלכים גם קשים נגד הפלסטינים שרבין עשה, מפלגות ערביות לא פרשו מההסכם הזה, ומול הסתה מאוד מאוד קשה של הימין נגד רבין וכל מה שאתם יודעים מה שהיה באותה תקופה, והכל החזיק מעמד. הדבר היחיד ששבר את השותפות הזאת זה העיריות בכיכר. מחקרים מצביעים באופן עקבי שהמסר של ממשלות הימין נגד שוויון ונגד שיתוף הערבים חלחל וקנה לו אחיזה בקבוצות לא קטנות בקרב הציבור הישראלי. למה השמאל הישראלי לא מצליח להתאושש וכן להיות אלטרנטיבה ראויה לימין? כי הוא לא שמאל אמיתי, הוא לא מציע אלטרנטיבה אמיתית, הוא לא מצליח להרחיב את התמיכה הציבורית בקהלים, למשל הקהילה המזרחית, כי הוא גם אימץ את הגישה הניו-ליברלית. אני רוצה לומר ולפתוח את העובדה שהעניין של השותפות הפוליטית זה באמת אולי הנושא שיש יחס הפוך בין החשיבות העצומה שלו לעתיד של המדינה, לעתיד של המחנה, לעתיד של השלום, של הצדק החברתי, של השוויון, לבין העובדה שזה הנושא הכי מושתק ולא מדובר בשיח הפוליטי של השמאל. בעיניי, שמאל ישראלי שהוא לא נשען על שותפות יהודית-ערבית, הוא פשוט לא שמאל. זה דבר אולי פשוט ומובן בחדר הזה, אבל לצערי... אני חושבת ששותפות אמיתית שלנו צריכה לאתגר את מגילת העצמאות ולהגיד שהמדינה הזאת צריכה להיות מדינה של כל האזרחים בשני הלאומים. כשיש מאבק בין תיאוריות שלא נפתר במשך עשרות ומאות שנים, סימן ששתי התיאוריות נכונות וצריך לפעול או לקחת בחשבון ששני הדברים קורים. מה שצריך השמאל או גוש השלום היום, לעדכן מחדש את החזון שלו ואחר כך לבחור איזה אבי גבאי או מישהו שינהיג אותו. יש פה מצוקה רצינית של חזון. בכל פעם שמנהיג מהתנועה שלי מדבר על סיום הסכסוך, או הכיבוש, הם לא מדברים על סיום הכיבוש, סליחה, סיום הסכסוך, הם תמיד משתמשים בשיקולים פרקטיים. זאת אומרת, זה כדי להימנע מאמברגו, זה להימנע מאינטיפאדה, זה להימנע מרוב ערבי. בשום שלב, אני כבר הרבה מאוד שנים לא שמעתי מנהיג שמאלי מהמיינסטרים הישראלי, מדבר על, על, על ההבדל המהותי. אני לא רוצה להיות עם כובש. בלי רומנטיות לגבי הנושא הזה, אני באמת חושב שמבחינת ריאל פוליטיק שווה לדון בו, שווה לבחון אותו. שווה לבחון אותו תמיד, זה לא שהדיון הזה הוא אפשר לעשות אותו פעם אחת, שווה תמיד להסתכל שוב, לבחון אותו שוב, בטח ובטח רחוק הלאום. שמעתי את יו"ר ועדת המעקב העליונה אומר בהפגנה הגדולה, ההיסטורית, היפה, הנפלאה בתל אביב, שחוק הלאום הוא הכשרת השטח לנקבה שנייה. אני לא יודע אם מוגזים או לא, אני לא יודע אם אתם מסכימים או לא, הוא בטח תופעה משפטית רעה מאוד, אבל אם זה ככה, אז באמת אנחנו בשעת חירום. אם זה באמת ככה, אז נכון להתנהג בהתאם, ונכון להשקיע את כל מאמצנו, לפחות למצות את האפשרות הזאת.
מה זה בעצם בחירות ירוקות? ולמה יש אותם רק בשום? הוכחנו שאפשר גם לעשות את הבחירות בצורה אחרת, כיצד מנהלים בחירות ירוקות, כיצד מנהלים בחירות נקיות, מי שהכי טוב יבחר. בחירות ירוקות היא בעצם שיטת בחירות נקייה, שנוצרה על ידי חבורת פעילים ביישוב שום, שפשוט נמאס להם לראות את הרחובות, את קירות בתי הספר ואת העצים שלהם, מתמנים בתעמולה, בפלייר ובשלטים, כל בחירות מחדש. בית ספר אחר עשו פי שתיים יותר בלגן. ב-2013 החליטו החבורה להוציא לפועל את הבחירות הירוקות, שבהן חתמו כל המתמודדים על אמנה שמגבילה את קמפיין הבחירות שלהם, כך שהסביבה תישאר נקייה ולא תהיה חדירה בוטה אל המרחב הציבורי. אז איך זה פועל בעצם? אי חלוקה של ברושורים ברחוב או באיזשהו יריד או באיזשהו מפגש של יישוב, על מנת שהברושורים האלה לא יגיעו לרצפה ולפחי השפה סתם. איפה כן אפשר לתת בכל זאת חומר הסברתי? בבתים. מתמודד שמחליט לשים בתיבות הדואר או ממש ישירות לבית התושב, אין עם זה בעיה, התושב קורא, מסיים לקרוא ביחד עם העיתונים של סוף השבוע, של משך השבוע, הולך לפינת איסוף הניירות, זורק את זה שם וזה הולך למחזור. אי תליית שלטים, לא על בתים ולא על בתי ספר ולא על עצים ולא כל מיני מקומות פיראטיים. שילוט נעשה או בשילוט שמוצע למחירה או בעמדות שמציבה המועצה. ומה לדעתכם, האם כל המתמונדים עמדו בהסכם, או שזאת עדיין פוליטיקה קלאסית של הבטחות שווא? הרעיון הוא מצוין, וכשמסתובבים בשוהם באמת רואים שהמקום היחידי שבו יש שלטי פרסום, זה בשלטים שנועדו לכך, אין פליירים שמזהמים את הרחוב, ואני חושבת שזה יופי, שומרים על סביבה נקייה. תשמע, קל מאוד לעבור בשוהם ולראות בתים, מרפסות באמת שתלויים עליהם שלטים של פרסומות, ולעודד את ההצבעה בשוהם, שזה בסדר וזה לגיטימי, אבל יכול להיות שאתה לא רוצה לחשוב על זה, אתה לא רוצה לראות את זה, ואז פתאום זה קופץ לך מול העיניים, זה לא נחמד, זה לא נעים. יש מתמודד אחד שלא עמד, אני חייב להגיד שהוא מאוד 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 נזהר, הוא תלה מספר שלטים, קטן, וזהו, הוא הבין שהתושבים כועסים עליו, והרבה הרבה מהמצביעים הפוטנציאליים שלו ברחו ממנו בגלל ההפרה הזאת, כי אומרים, רגע, אם הוא מזלזל בנו לפני הבחירות, לפני הרצון שלנו לעיר נקייה, מה יקרה כשהוא ייבחר? אוי ואבוי, מה הוא יעשה? אז מה באמת עושים בפועל כדי שהמיזם הזה יצליח? היום זה הרבה יותר פשוט. היום יש את הרשתות החברתיות, והמסרים רצים ומתחלפים ומתעדכנים מהרגע להרגע, ככה שהפלטפורמה של פליירים, של פרינט, של עלונים, היא כמעט שלא חסרה. אני מאמין גם בעברת מסרים בצורה ישירה, בחוגי בית, להסתובב בבתים, בשכונות, לפגוש בצורה בלתי אמצעית, שילוט. באופן אישי, לא עושה לי את זה, אני חושב שלמרבית התושבים הוא אפילו קומם. אז למה הבחירות הירוקות לא מיושמות בכל הארץ? משרד הפנים ניסה ליישם את זה על רשויות אחרות, אני לא יודע כמה זה הצליח. תראה, זה הכל וולונטרי, אין פה עניין של כפייה. אני לא יכול לקפות על אף אחד בחירות ירוקות, אבל כנראה שהאנשים התושבים אכפת להם יותר מהבית שלהם, מהנכסים שלהם, מאשר מועמד כזה או מועמד כזה שיצליח. כמו בכל דבר, זה תהליך. לצערנו, המתמודדים לפעמים לא מסתכלים על טובת היישוב של אותו שהם גרים בו, לטובת התושבים. המשרד להגנת הסביבה לא עשה מספיק בשביל שזה יצליח בכל הארץ. ואני מסתפק כרגע באמרה הזאת. נשאלת השאלה, האם המשרד להגנת הסביבה צריך לקחת אחריות ביישום הבחירות הירוקות? ומה אפשר לעשות אם זה לא קורה כל כך בפועל? קודם כל, יש חוקים שמסדירים את זה. יש לנו גם את חוק הניקיון, שמטפה בדיוק איפה אפשר לשים שלטים ואיך, ויש לנו גם את חוק תעמולת בחירות, שמגדיר איפה אפשר לתלות שלטים שמעבירים מסרים כאלה. לצערי רב, זה לא נאכף ב-100%. זה אכן עניין של המתמודדים. מתמודד שחשוב לו איכות הסביבה, לא רק מדבר על זה, אלא גם בעצם עושה את זה. זאת אומרת, גם לוקח אחריות. והיו לנו כאלו, לגמרי מתמודדים שהתקשרו ושאלו, ושאלו איפה אפשר לתלות, מה אפשר לעשות אחר כך עם השלטים האלה. אז יש כאלו מתמודדים שלוקחים אחריות. זה לא הרוב. זאת אומרת, הם צריכים מה שנקרא, נאי דורש, נאי מקיים, גם להגיד שהם אכפת להם מהסביבה, אבל גם להראות את זה בפועל. אז בהחלט הקריאה היא למתמודדים לקחת אחריות. גם אם לא נבחרתם, קחו אחריות על הקמפיין שעשיתם ותורידו את השלטים שתליתם, ותחזירו את המרחב הציבורי לציבור. הבחירות
הבחירות המקומיות בפתח, והרחובות מתמלאים בשלטי ענק שצועקים מסרים עמומים. למרות ההשפעה שיש לרשויות המקומיות על איכות חיי התושבים, אחוז ההצבעה בבחירות נמוך ביותר. ונראה שרוב התושבים לא מרגישים שמישהו מהמועמדים השונים ישנה דרמטית את חייהם. אבל מה לגבי האחריות של הרשויות המקומיות לפתרון המצוקות הכואבות ביותר של התושבים? בואו ניקח לדוגמה את בעיית העוני והמחסור באוכל מזין ובריא בקרב חלק מהתושבים. האם מישהו מהמועמדים השונים עוסק בסוגיה הזו בכלל? בואו נתחיל איפה שהבעיה בוערת במיוחד. על פי הנתונים של מחלקת הרווחה בעיריית רהט, אלפי משפחות פונות מיוזמתן לעירייה בבקשה לסיוע במזון בסיסי, אך למרבה הצער העירייה מצליחה לסייע רק לכמה מאות מהן. אין לנו עניים שחלילה ימותו מרעב, אבל הם יאכלו מחוסר תזונה, יאכלו במחלות, התפתחות למשל של ילדים מבחינת הגיל, וישנם כל מיני קרנות שלפעמים מסייעים בסל כלשהו לקראת החגים, לקראת הבתי ספר. סל של מזון, סל של שטר שאתה יכול לקנות מהסופרים שאנחנו בקשר איתם, אבל הבעיה היא, התמיכה היא גם לא תמיכה מתמדת. משה ינאי, מועמד האופוזיציה בעיריית באר שבע, סיפר על יוזמות של עמותות שונות לחלוקת מזון. בבאר שבע התופעה קיימת בדיוק כמו שהיא קיימת בכל הערים האחרות בארץ. עם מצב של חוסר מזון בבית, יש בעיות של שכר נמוך, אבל בבאר שבע יש השתדלות רבה ויש, יאמר לזכותם של התושבים פה, הרבה אנשים נשמה טובה. הנשמה הטובה שהם מחלקי מזון, יש כאלה שיש לנו באר סובה, שמקבל כל אדם שאין לו מה לאכול, הוא נכנס, אוכל, לא משלם. אך לא רק רהט ובאר שבע סובלות מאי ביטחון תזונתי. על פי נתוני הביטוח הלאומי, גם במחוז תל אביב, כ-19% מהילדים סובלים מאי ביטחון תזונתי ברמות שונות. בכל פסח וראש השנה, אני מחלק יחד עם החברים היקרים שלנו כמעט 2,500 חבילות מזון למשפחות נזקקות. ובכל פעם אני אומר שאני מברך ברמת הכוסית, שאני מתפלל ומבקש שבפעם הבאה אני לא אצטרך לחלק בכדי שלכולם יהיה את המזון הזה בחג. אז האם הרשות המקומית צריכה פשוט לתת לעמותות חלוקת המזון לעשות את העבודה? בסדר, הוא בטח מסתובב עם עמותות. אבל זה לא עמותות צריכות לעשות את זה. זה תפקיד ערכי שעיריית תל אביב צריכה לעשות. לא כל העמותות שמחלקות אוכל. זה מדינת ישראל התרגלה. זה שיש פה אנשים שאכפת להם, אז אפשר שהם ידאגו לחלשים. אבל לא ככה זה צריך להיות. מי שאחראי לכך זו המדינה, זה משרד הרווחה, אבל מאחר וזה קיים והעירייה לא יכולה לעמוד מנגד, אז כמובן שהעירייה גם צריכה לקחת אחריות. אז מה המועמדים השונים מבטיחים שהם יעשו למען צמצום אי הביטחון התזונתי בעיר שלהם? אצלי לא ילכו ילדים רעבים הביתה. אני אבטר על הרבה מאוד פרויקטים לטובת אותם ילדים שאין להם מה לאכול. אני לוקח אחריות, תמיד לקח אחריות כרשות מקומית, אבל הפתרון הוא גם פתרון סולידרי מתוך כלל הציבור. מלא אנשים תורמים, גם בשר, גם כסף, גם הלבשה. תראה, אחד הדברים שאנחנו חייבים לעשות זה להנחיל יום לימודים ארוך לכל הילדים, לכל הבתי ספר בעיר, ובכך אנחנו יכולים להבטיח לפחות ארוחה אחת מזינה וחמה ביום שיקבלו במסגרת הבית ספרית. יש כבר בתי ספר בתל אביב שיש יום לימודים ארוך, וצריכים להתחיל כמובן עם האזורים שיש ילדים שזקוקים לו יותר. בקדנציה הקרובה אנחנו נמשיך להשקיע בכדי לאתר משפחות שהמצב הסוציו-אקונומי שלהם הוא לא טוב על מנת לסייע להם. ברגע שהעירייה לא תומכת במשפחות שלהם, זאת אומרת, לא תומכת באימהות יחידניות, לא עוזרת להן תחבורה ציבורית, לא עוזרת עם שכר מינימום, לא מונעת העסקת עובדי קבלן, אפילו בעירייה. זאת אומרת, כל המערכת כולה פועלת נגד האוכלוסיות המוחלשות, ובמיוחד כלפי נשים. ככה שברגע שאתה תיקח אחריות על הדבר הזה, ותבנה מערך הרבה יותר סוציאלי, אז גם הילדים הרעבים ועם בעיות התזונה ייהנו מזה. נראה שהפתרונות לבעיות של עוני ואי ביטחון תזונתי ברורים וידועים. אבל האם מי שמובילים כיום את הרשויות המקומיות מתכוונים לקחת אחריות וליישם את הפתרונות האלה?
רשימת עניו אוסופיה, שרצה למועצה המקומית אוסופיה, רשמה לעצמה תקדים בתור הרשימה הנשית הראשונה שרצה לבחירות ברשויות המקומיות הערביות. נסענו לאוסופיה כדי לשמוע על האתגרים הניצבים בפני נשים שרצות למועצה, בחברה חמולתית ושמרנית. قالوا احنا هون قائمه اللي هي نسائيه نسويه مستقله لا عائليه لا طائفيه لا محزبه ومش تابعه على ولا اي رئيس اللي هو اسا عم بترشح الفكره بدت قبل 3 سنين عندي انا وانا حبيت انه خلص بكفي نشتغل من برا صار لازم نفوت لجوا ونكون قاعدات حول الطاوله المستديره يكون عندنا امكانيه ان نكون شركات في صنع القرار فكنا هيك كل خطيع يعني فهاي السياسي انا كانت كثير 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 تزعجني فبنقول احنا تعلمنا وكنا مبادرات وطلائعيات في كل المجالات ربينا اجيال فوين دورنا احنا وين دورنا من مصير بلدنا فاحنا لازم نكون شركات في تقرير مصير بلدنا في كل الاطر في كل المجالات لا يمكن انه نصف المجتمع مغيب جمعت حوالي مجموعة اللي أنا بفكر إنه الموضوع بهمهن ومن هاي اللحظة اللي تكونت المجموعة عمليا إحنا مشينا مسار تبنتنا جمعية كيان تنظيم نسوي ومن 3 سنين تقريبا إحنا منمر مع بعض في مسار تدريبي تأهيلي لما هو الحكم المحلي إحنا بدنا نفوت امرأة اللي جاي بفكر جديد جاي بفكر نسوي جاي بحامل معها احتياجات النساء إحنا مش بحاجة لكمان امرأة مع فكر ذكوري إنها تفوت على المجلس المحلي وتلعب اللعبة أو تظلها في نفس النهج اللي سابقيها فوتوا فإحنا هون يجينا نقول إنه لا النظرة النسائية مكملة النظرة النسائية شريكة في واجب بحتم علينا نكون شركات في إننا نتطوع لبلدنا في إننا نعطي بلدنا סוגיית ייצוגן של נשים בעמדות מפתח פוליטיות אכן סבוכה ומורכבת. ישראל נמצאת במקום ה-53 מתוך 145 מדינות במדד הפער המגדרי. ב-2016 אחוז הנשים נבחרות הציבור ברשויות המקומיות עמד על 14%. רק 2% מכהנות בתפקיד רשות העיר למרות ששיעור הנשים במגזר הציבורי עומד על 65%. 2018 فيش عندنا ولا أي امرأة اللي هي قاعدة في المجلس المحلي اللي تاخذ قرارات مهمة اللي هي قرارات اللي هي تابعة إلي لأولادي لأهلي لمجتمعي مش شايفة ولا مرة اللي هي موجودة هناك اللي تقدر كمان تأثر على القرارات اللي موجودة هناك التحديات الأكبر كانت داخلية عند النساء يعني احنا ولا مره نحطينا في هذا المجال ولا مره نحطينا في هذا التحدي ولا مره كنا ممكن نتخيل كيف ممكن تكون ردود الفعل بس دائما كان في عندنا خوف دائما من معرفتنا لمجتمعنا زي ما حكيتي كان في عندنا خوف يا هل ترى كيف المجتمع ممكن يتقدمنا למרות שכל רצונן של נשות הרשימה להגיע לייצוג נשי הולם במועצה המקומית אוסופיה, להנחיח את השיח הפמיניסטי ולשרת את כפרן, המציאות החברתית דתית זימנה להן אתגרים רבים. וכל אמרה אמנה עפיקרה היא בתוואג'ה תחדיית אלי שווי מוכתלפי ען לניסא אל אוכריית אלי פיל קאימי. מומקן יקון אינו לעלי אקל דאעמי פי תרשוחה, והק היא בתלאקי נפסה מוג'ודי לחלה, קבל אל מושתמע אלי כמאן שווי בתלע עליה פי נברה מוכתלפי, بس كمان مرة لحساسية الوضع ولكل موضوع العائلية والطائفية اللي موجود ومركب بالبلد لإله سنين فمش يعني مش بالهوين إنه تيجي اليوم امرأة تعلن إنه أنا مع قائمة نيو عسفية أو مع مجموعة عسفوية أنا ففي من اللي بيقولوا أكيد إحنا داعمينك وإحنا يعني بدنا ندعم وإحنا بدنا مرأة توصل لهذا المركز وهذا المحل وتأثر من جوا بس يعني لو سمحتوا ما تذكروا اسمنا انا بقول طبعا زي ما في امكانيه كمان للرجال في امكانيه كمان للنساء في النساء في التقدم من كل النواحي ان كان في الرياضه ان كان في السياسه ان كان في الاجتماعيات ان كان في المناصب ومشاكل ذلك بالعكس انا بقول انه في عند النساء في طاقات وامكانيات جدا هائله اللي ممكن توصل فيها الى اعلى الدرجات اما اذا هن جايين كقسم فعال مع مجتمع من دون بتعرف فيمينيزم خلنا نقول بدون فيمينيزم فيش احلى منك حركه رائعه حركه ان شاء الله انه تعمل ثقل في المجلس بس بدون فيمينيزم
طبعا احنا بنشجع هاي الظاهره وان شاء الله انا بقرى كثير بنسخوها انه هاي الفكره مقبوله ومعنا جاي متاخره اما اجت هاي الفكره والنساء عنصر اساسي في المجتمع وبدون النساء المجتمع بيضل على اجر وحده. بالنسبة إلنا ترشحنا بحد ذاته هو نجاح بس مش هو الطموح، إحنا طموحنا أكبر بكثير من هيك. صح إحنا ترشحنا وفي ترشحنا إحنا منفكر إنه فتحنا الطريق لكثير صبايا ونساء اللي ممكن في المستقبل تعال نقول في الدورة الجاي إنه هني يترشحوا، مش ضرورة بس سميرة أو فاتنة أو هدية أو نيو عسفيا تترشح للعضوية للمجلس المحلي. شبات نيو عسفيا לא רק יצרה תקדים, אלא עשתה היסטוריה בכך שנכנסה למועצה המקומית עוספיה. יחד איתה נכנסו עוד 14 נשים ערביות למועצות מקומיות ערביות אחרות. בפעם השנייה, סמוך אל מתקן הכליה חולות, נאספו עשרות אנשים סביב מחצלת הפרוסה על אדמת החול. ועליה התרחש מופע, המציג קו חיים המורכב מסיפוריהם של השחקנים, מבקשי המקלט וישראלים, מילדותם ועד חייהם כאן. הסיפורים המסופרים במופע מציגים את הקולות של מבקשי המקלט, המשתקפים דרך עיניהם של הישראלים. סיפורים אישיים וכואבים בסיטואציה המורכבת, ברצף של בין פליטות כבקשה לעזרה ועד הסתננות כפלישה. אנחנו מקבלים פה 16 שקל ליום. אין, אנחנו יכולים לקנות בקבוק מים וסבון. אומרים שמתקן השיעה פתוח, אין. זה סגור. זה לא מתקן השיעה באמת בטוח. זה כלא, זה הכל סגור. הכל סגור. אי אפשר להיות פה, אי אפשר. אתם מסתננים, תעופו מפה. אין לנו לאן ללכת. אתם גונבים לנו את מקומות העבודה. תזהרים מהם, אנחנו לא גנבים. כושים. אנחנו פליטים לא מסתננים. תעזוב את המדינה שלנו. גם אתם הייתם פליטים. מדינת ישראל היא מדינת יהודים. בכל יום חמישי, השחקנים והמנחים ערכו חזרות למופע, בהנגר צבאי נטוש ליד מתקן חולות. העבודה נעשתה בהתנדבות, מתוך רצון לשנות את המציאות, לקרב בין הישראלים למבקשי המקלט באמצעות דיבורים והסברה אישית. אני חושבת שאנשים שעברו כל מיני דברים באים ועושים כל ומשחזרים סיטואציות מהחיים שלהם, או מדברים על החיים שלהם בצורה אחרת, בצורה דימויית, יש לזה השפעה די גדולה. השאיפה שמבקשי מקלט וישראלים הסתדרו, שישראלים יבינו למה הפליטים האלה נמצאים כאן. באתי לישראל, הייתי בחולות שנה בארבעה חודשים. הייתי גם בסרונים שלושה חודשים. חולות לאומית באריתריה זה כלום. איפה זה כלום? איפה זה כלא? פה או פה? חולות כלא, כלא של המוח. מה אתה אומר? זה לא כלא! כלא! סתם הדיון זה כלא! עבור אנשים שרגילים לא לדבר, זה כאילו פרץ חומות. זה פתח אצלהם את האפשרות לא רק לדבר אחד עם השני, אלא גם מי שצופה בזה להגיד, זה לגיטימי לדבר. אנשים בישראל לא יודעים באמת מהיכן האנשים האלה הגיעו ולמה הם הגיעו לפה. אנחנו לא מצליחים להגיע לציבור הישראלי ולהגיד להם למה האנשים האלה בעצם פה. ומה עבר להם? באריתריה יש בעיה. את הבעיה, יש את הדיקטטור, אתה לא יכול לעשות משהו בעליך. יש לנו ראש ממשלה, כבר 25 שנה, רק הוא. אותו אחד? אותו אחד. הוא עושה משהו בעלו. עכשיו אתה הולך לצבא, נגיד דוגמה, אין לך סוף. אין אינטרנט, אין לך חשמל. מזה התחיל כל היוצאות מהמדינה. אני עזבתי את זה מ-18-19. אין אוכל. אין מים, נותנים לך מכות. היו נשים שקיבלו יותר ממני, שרפו אותם, חתכו אותם. אתיופיה? הם
הלוואי שהיו משלחות, כמו שיש משלחות לפולין, הייתי עושה איזה הסבה. נראה לי שיעור יותר טוב באהבת האדם, להביא את הבני נוער האלה לפה לחולות, מאשר להטיס אותם לכל מיני היסטוריות רחוקות או לא רחוקות. ואף אחד מכם לא רוצה לחיות בעתיד בישראל? לא, אנחנו רוצים לחזור לביתה שלנו. מה יש לכם לחזור? אברהם, למה? בגלל נמצא את האמא שלי באריתריאה. אני מתגעגע אליה מאוד. אני רוצה לגור בשוויץ. אשתי נמצאת בשוויץ. גם יתרה מזאת, הבן שלי הוא באתיופיה, אז אני אביא אותו לשוויץ, נגור עם המשפחה בשוויץ. אז מה התחנה הבאה? עם כל אווירת הסולידריות והאמפתיה שעטפה את הקהל והשחקנים, בסופו של הערב, הקהל הישראלי חזר לביתו, למציאות היומיומית. ואילו מבקשי המקלט חזרו אל מאחורי הסורגים, אל מאחורי התודעה. זה תמיד החלק הכי קשה, לא? שאתה משאיר את... אתה משאיר אותם שם. אתה זורק אותם שם וחוזר הביתה למציאות שלך שהיא קלה ו... ופשוטה והכל נעים לך הבאה, ואתה תמיד צריך לזכור ש... שיש את זה.